יש מטריות? יש מטריות. כן, אפשר לשיר. אפשר לשיר. בחושך בלילה ביורה התגנב בענן וירד אל הגג, יושב על הגג החתול וקורא מיהו מיהו, הנה היורה תבוא חתולה דודתי ותראה. והיורה עבר וחמק בחושך בלילה, והיורה ירד ישר בצמרת הברוש, מתעורר הדרור מתעורר וקורא ציף כי הציף את ראשי היורה, תבוא דודתי הדרורה ותראה היורה נופל על הראש. בא היורה לחלום של בני בחושך בלילה, בא היורה שר היורה את שירו לבני, שיר לפנות בוקר שר היורה. בני תעורר מחר ויראה ירוק הגן רענן שהיה פה יורה. ועוד סרטים מבית היוצר שלי ממתינים לכם בערוץ היוטיוב שלי. קליק ואתם שם, או חפשו בגוגל יוטיוב דתיה בן דור.